שלום כולם, כאן יפיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי. הפעם בין השני שלישי לאוקטובר ועד ה-11-12 לאוקטובר. ככה, פה אני מדברת על האנרגיה השמימית שקיימת בשמיים, משפיעה על כולנו, בנות ובני כל המזלות, ומשחקת איתנו אולי באופן שונה לאורך היום, כי אנחנו בני אדם שונים עם מפות לידה שונות, אבל האנרגיה הזאת קיימת, ועליה אנחנו פה לדבר. הוא בזמן מאוד רגיש בשמיים, כשאנחנו מדברות, בוא נגיד, על תהליך שהתחיל בשני, בשלישי לחודש, וימשיך גם כן עד ה-11 לחודש. אנחנו בעיצומה של נסיגת מרקורי מאוד עוצמתית, עם מכשירי החשמל שלכם לא מתפקדים כרגיל, עם מכשירי התקשורת שלכם, קרי הטלפון החכם והמחשב והאינטרנט לא מתפקדים כרגיל, עם לוחות הזמנים משתנים, עם דברים והסכמים נדחים ומשתנים פעם אחר פעם, עם דברים מתבטלים, עם דברים מתקלקלים ועם דברים לא מסודרים כראוי מבחינה אדמיניסטרטיבית. נרגיש את זה כרגע, וגם זה יכול לקרות אם עשינו כל מה שאנחנו צריכות בסדר. ויש חשיבות גדולה בלקבל את זה בהבנה ובחיוך. אתן לכם דוגמה. אתמול, בגלל איזשהו בלבול רפואי מצד בית חולים בישראל, שאני לא אזכיר את שמו, פגישה שאני מחכה לה עם רופא כבר מספר חודשים, לא יכלה להתקיים. אבל כיוון שאני אסטרולוגית, כיוון שאני יודעת שזה מרקורי בנסיגה, אני יודעת שהכל מדויק. יש משהו מאוד מרגיע בקבלה הזאת של התעתוע, בקבלה הזאת של חוסר ההחלטתיות שנמצאת כרגע באוויר, ולא לתת לה מה שנקרא באנגלית to agitate, לגרות אותנו לכדי פעולות או התנהגות שהיא לא טובה לנו או לאחרות, לפעמים לא בטווח הקצר ולא בטווח הארוך. וכשאנחנו נכנסים לתהליך הזה של מאה שני לחודש, בעצם יש לנו ככה, יש לנו קודם כל את השמש מול חירון. זה משהו שמתרחש פעם בשנה, אבל השנה הוא מיוחד ועוצמתי יותר, כי גם מאדים צמוד לשמש מול חירון. זה זמן סופר רגיש שבו מבחינה הגבוהה אנחנו יכולות להקדיש את עצמנו לריפוי עצמי, לריפוי של האהבה והרומנטיקה בחיים שלנו, של ההגשמה העצמית שלנו, של העשייה, לבחור להשתתף במשחק החיים מחדש, מתוך אור, מתוך שמחת חיים ומתוך אמונה בחיים. כיוון שמאדים עומד שם יחד עם השמש, זה מכניס אווירה הרבה יותר אגרסיבית, הרבה יותר אימפולסיבית, הרבה יותר ילדית, לא יכולה לחכות, ולפעמים גם הרבה יותר עצבנית. וזה נותן דגש, כי השמש ומאדים מחוברים בפני עצמו, זו השפעה מאוד חזקה. מאדים בעצם מתחיל את הסיבוב שלו מחדש, מתחיל מחזור חדש כשהוא נפגש עם השמש. הוא נמצא בלב ליבה של השמש יחד עם חירון, ובשישי לחודש יחד עם הירח החדש, שהוא ירח מאוד עוצמתי, מאוד מאתגר גם כן מבחינת המחזור הירחי של 29 וחצי ימים שהוא מביא לנו קדימה. כי איך שהירח החדש נראה, נראה כל החודש. במובן הזה, החודש הזה הוא חודש מאוד אקטיבי, הוא חודש מאוד חי מבחינה אנרגטית, חי מבחינה רגשית, אבל צריך להיזהר לא להיכנס לפעולות שהן עצמאיות מדי, אינדיבידואליסטיות מדי ולא מתחשבות באחרים. לא להיות חסרות סבלנות, לא להיות מהירות חימה, להיזהר מחיכוכים, מריבים שמובילים לתהליכי עצמאות. שתהליכי עצמאות הם לאו דווקא רעים, אבל לפעמים אנחנו לא צריכות להיפרד בשביל להיות עצמאיות, נכון? והדגש כששניהם מצויים מול חירון, הוא לא רק לרפא את האהבה ושמחת החיים והעשייה שלנו, באמונה באהבה ובחיים, אלא גם להבין איפה הפעולות שלנו, איפה הרצונות שלנו, המאווים שלנו, הם לאו דווקא בריאים בשבילנו. ולמרות שבעבר היינו צריכות את הסמח הזה, את התמיכה הזאת, כדי להתקדם ולגדול, היום אנחנו כבר לא צריכות את זה, ואנחנו יכולות להותיר את זה מאחור, להשיל את זה מעצמנו. האיכות של חירון, איכות של השלה, של דפוסים, שהם לא נכונים יותר להתפתחות העתידית שלנו, באומץ ורגישות. תחשבו על הנחש, כאשר הוא משיל את שריון הקסקסים שלו, הוא מאוד רגיש.
לאחר ההשאלה, ולכן נדרש פה אומץ כדי לגדול. אז בואו נדבר על עוד כמה דברים שקורים בבת אחת בשמיים. הרביעי לחודש, מרקורי במשולש ליופיטר, זה זמן מעולה להרחבה של מעגלי ההיכרות שלנו, של האנשים שמכירים אותנו, של המעגלים החברתיים שלנו. זה זמן מעולה לכתיבה, לתכנון, ואפילו שזה נסיגת מרקורי, לחתימה על חוזים, אם בדקנו את הכל כמו שצריך והסכמים. וזה זמן שרעיונות גדולים, רחבת הידע נכנסת פנימה. כלומר, אנחנו יכולות להבין דברים באופן הרבה יותר רחב, להסתכל על דברים מלמעלה. החמישי לחודש יום נחמד, אין לי משהו להגיד עליו חוץ מזה. והשישי לחודש הוא הירח החדש. אנחנו נרגיש את האנרגיה הזאת כבר בחמישי לחודש, אבל השישי לחודש עצמו הוא הירח החדש. מהחמישי עד השביעי, תזכרו, זה זמן של החתמה אנרגטית, ולכן הרגשות שעוברות בכן בזמנים האלה הולכות איתכן לכל החודש קדימה. אז מאוד לשים לב, להחזיק בתוכנו כמה שניתן אנרגיות חיוביות ושמחות בזמן הזה. הירח צמוד למאדים, במולות לחירון, במשולש לשבתאי, ובצמוד למרקורי גם כן. כלומר, כל החבר'ה האלה שם ביחד יוצרים חודש שבו אנחנו נצטרוך לשים לב שהמילים שלנו, התקשורת שלנו והאינטראקציה שלנו עם אחרות, הן מלאות טקט, הן לא חתרניות ולעומתיות מדי, הן לא חסרות סבלנות, הן לא ילדיות והן לא עצבניות. זה זמן שדברים יכולים להתלקח בעיקרון. השביעי לחודש, יום שיכול להיות לא מבוסס מספיק אנרגטית, לשים מאוד לב לגבולות נכונים ביום הזה. והשמיני לחודש זו הצמידות המדויקת של השמש ומאדים. מאדים מתחיל מחזור חדש, בעצם נולד מחדש למחזור של שנתיים וחצי. כשמאדים נמצא בלב השמש, זה זמן מעולה לחשוב על העשייה האישית האינדיבידואלית שלי, על הפעולות שלי, אלה שלא נסמכות על אף אחד או אף אחד אחרים. היכולת שלי לשנות את גורלי, להציל את חיי, לסגשג, לעבור את המכשולים באופן עצמאי, לנקות משם דברים שכבר לא צריכים להיות שם, אולי לשים שם דברים חדשים שרצינו שמזמן יהיו ולנטוע אותם באדמה. זה זמן שכל מחזור הפעולה, הרצון, המאווים, המטרות שלנו, יכולות באמת להתפקס מחדש. מלבד זאת, השמיני לחודש, יום עצבני וחסר סבלנות. מרקורי נמצא בקזימי בלב השמש יום אחרי, בתשיעי לחודש. יש שם צמידות משולשת של מאדים מרקורי והשמש. בדרך כלל שמרקורי מתחיל את המחזור שלו בלב השמש, כמו עכשיו באמצע הנסיגה, זה שוב, זה זמן טוב לתכנן קדימה, לראות איך אני לוקחת את שלושת החודשים הבאים, מה הייתי רוצה שיתרחש בהם, איפה אני בעצם משנה את הדרכים שלי מהעבר. זה זמן של הרבה חשיבה, הרבה תובנות, הרבה למידה, דווקא מהעבר ומהניסיון. עם האדים שם, כמו שאמרתי, זה עושה את זה הרבה יותר זכרי באנרגיות, וזכרים, כפי שאנחנו אוהבות אותם ומוכירות אותם, הם קצת כמו ילד. כלומר, הם יכולים להתעצבן מהר, הם יכולים לרצות משהו ולא לרצות חכות, הם יכולים להיות אימפולסיביים וילדיים, או רחמנא ליצלן, חרמנים, שזה גם השפעה שאנחנו יכולות לחשוב הרבה על סקס. החודש הזה, עם הצמידות הזאת של מרקורי שאחראי על השכל, ומאדים שאחראי על היצר המיני והשמש. העשירי לחודש, יום נפלא בשמיים, יום ממש כיפי, עם הרבה אספקטים טובים, וה-11 לחודש, כזה חצי-חצי. הנסיגה של מרקורי אמנם תיגמר ב-18 באוקטובר, אבל עד השלישי לנובמבר הוא עדיין נמצא בצל שלו, כלומר אנחנו עדיין מרגישות את זה. אני רוצה להזכיר שנפתח קורס פרונטלי, בוקר חדש, פה על השפה מאחור, במחירים מיוחדים, אפשר לחלק גם ל10 תשלומים באשראי, זה ממש שווה, ממש כדאי, קבוצות של 3 אנשים, 4 אנשים גג, ובאחד מבקרי השבוע אנחנו מאוד גמישים, אני והתלמידות, ואנחנו מחפשים מישהי או מישהו נוספים שיצטרפו, אז לפנות אליי, כל הפרטים נמצאים בשקופית בסיום הסרטון.
חוץ מזה גם עוד מצטרפים לקורס הוובינארי למתחילות שמתחיל, ובקרוב גם קורס מתקדמות. אז לכל הפרטים לפנות אליי, יש שקופית עם הטלפון שלי בסוף הסרטון. קריאות אישיות, אני כאן בשבילכם. תודה רבה שאתם מקשיבות ומשתפות. שנחיה הרבה ונשגשג, כאן נהיה פיילר. להתראות.